שלום לכולם. בתחילת פרשת בעלותך יש מסר, אני חושב, מאוד חשוב, מאוד מרכזי לחיים שלנו. הפרשה מתחילה, בעלותך את הנרות, אל מול פני הנורא יאירו שבעת הנרות. הציווי שמקבל אהרון להדליק את המנורה בבית המקדש. וידוע פירוש חז"ל או המדרש המפורסם שאהרון ראה את הנשיאים שכל אחד השתתף בחגיגה של חנוכת המשכן בסוף פרשת נשוא, נתקנה בהם. עד שבא אליו אלוקים, משה, ואמר לו, שלך גדולה משלהם, כי אתה מעלה את הנרות, אתה מדליק את המנורה. ואז באמת התעכבו על זה הרבה המפרשים, אז מה יותר להדליק את המנורה מאשר להביא את הקורבנות? ואומרים חז"ל שכל נושא המנורה הוא בעצם, אנחנו יודעים שכל אחד מכלי המשכן סימל משהו בתוך עולם העשייה של עם ישראל. והמנורה מסמלת בעצם את עולם החינוך. ושלך גדולה משלהם, הכוונה היא שאתה עוסק בעצם במשהו שמשפיע בסוף על נושא החינוך בעם ישראל. כי זו הייתה מטרה של עבודת המשכן, כל מה שנעשה בתוך המשכן, המשכן היה עולם קטן והכל השפיע בעצם על העולם הגדול. וזה מאוד מעניין אם אנחנו ניקח את הרעיון הזה שבעצם המנורה היא מסמלת את עולם החינוך, וזה הגיוני מדוע אהרון שהוא אוהב שלום ורודף שלום, אהרון זה שבעצם כשהוא נפטר אז אלפי ילדים ששמם היה אהרון נשאו את מיטתו, כמו שאומר המדרש, מכיוון שהוא היה זה שבעצם היה מתערב כשהייתה איזושהי מריבה בתוך הבית, הוא היה מתערב והיה גורם לכך שיש שלום בית, ואז כשנולד ילד קראו לו בעצם אהרון על שמו. אז הגיוני שהוא בעצם נמצא בתוך הסביבה הזאת של חינוך. אבל מעניין לראות מה קורה עם המנורה. אנחנו יודעים שבעצם מכל כלי המשכן, המנורה הייתה הכלי היחידי שנתקשה משה לבנות אותו. עד כדי כך שבסיכומו של דבר חלוקים חז"ל האם בסוף המנורה ירדה משמיים או הראה אלוקים למשה מנורה מאש, ומשה העתיק את המנורה הזאת. ולכן על הפסוק שלא מופיע אצלנו ומופיע באמת במקום אחר, מקשה אחת תיעשה המנורה, תיעשה בצרה, אומרים חז"ל מה זה תיעשה, נעשתה מאליה, ולא תעשה מכיוון שמשה ניסה ולא הצליח. מה היה כל כך קשה במלאכת המנורה? עוד פעם, משה לא עושה את זה לבד, היה לו בצלאל, בן עמרי, בן חור, והיו לו עוד אומנים שעשו איתו את כל הכלים המורכבים והמסובכים, מה היה כל כך מסובך ומורכב במנורה? אז אם אנחנו באמת מבינים שהכלי הזה, או כמו כל כלי אחר, היה מחובר לעולם שמסמל את החינוך, אז בואו נבין שאולי החלק המורכב ביותר במנורה היה מקשה אחת. מקשה אחת, הכוונה היא שעד יריחה, עד פריחה, מקשה היא. זאת אומרת, כל החלקים של המנורה צריכים להיעשות ממקשה אחת. לקחת גוש אחד של זהב, ומהגוש הזה לרקוע ולעשות את המנורה. עכשיו, מה זאת אומרת, מהבסיס עד למעלה צריך להיות מקשה אחת? אם ניקח את זה באנלוגיה לחיים שלנו, אז בעצם חינוך צריך להיות מקשה אחת מהבסיס, שזה הבית, המשך הרחוב, או המשך בית הספר, והחיים אחר כך, ואולי זה החלק המורכב ביותר שיש בחינוך, שהכל יהיה מקשה אחת. איך אפשר לעשות מקשה אחת הכל? זאת אומרת, הרי זה כמעט בלתי אפשרי שאותו מסר שמגיע מהבית יבוא גם בבית הספר, וגם בחברה, וגם ברחוב, וגם בעבודה, ובכל מקום, ככה שזה כמעט בלתי אפשרי. ואולי זה הלימוד. שבעצם אלוקים מלמד את משה ואומר לו, תנסה, תעשה ככל יכולתך, ובסוף זאת תהיה סייעתא דשמיא. בסוף את המנורה עצמה, את המקשה הזאת, את הבנייה הזאת, שהכל יהיה באמת במסר אחד, בסיכומו של דבר, זאת סייעתא דשמיא, ואלוקים הוא זה שבעצם יעזור לנו לבנות את זה. הרבה פעמים אנחנו כהורים מאוד מתוסכלים, כי אנחנו בעצם מוציאים את הילדים שלנו לבתי ספר הטובים ביותר, ואנחנו מנסים לחפש להם את החברה הטובה ביותר, אם זה בתנועת נוער או בחברה אחרת. אנחנו מנסים להגן עליהם ולעטוף אותם מכל הצדדים, מכל הכיוונים, ואנחנו כל הזמן פוחדים ופחדים, ומה יקרה אם המסר הוא לא יהיה אותו מסר בשלב הבא, הוא לא יהיה אותו מסר בתחנה הבאה שלהם? אז מגיעה הפרשה הזאת שלנו ואומרת לנו שאנחנו נעשה ככל שאנחנו יכולים לעשות, אבל בסוף זאת סייעתא דשמיא. בסוף אלוקים הוא זה שצריך לבנות את כל החלקים האלה, את כל הפאזל היפה הזה, ולהפוך אותו לתמונה אחת, למקשה אחת. וזאת סייעתא דשמיא. כל טוב.